שלו לבוא ולשנות את העולם, גם אתה יכול לעשות את השינוי כאן. וזה לא משנה איזה שר אתה מביא אתה, אוקיי? מספיק, הבן אדם שמדבר יוכל לשנות את כל העולם. אז אני באה לכאן בתור אחד שמאמינה שכל אחד מגיע לו טוב כאן, אם אתה יכול לבוא ולדבר עם כל האמצעים. אנחנו רואים בכם אחרי הכל. אתם הפה שלנו, פשוט ככה. אני אומר בדיוק, אתה הפה שלנו, ואתה היחיד שלנו לדבר איתו. אופק, את ממש מרגשת.